בהמשך הפינה התיירותית, ליד המיקרופון, אנדרי ציטרון. תייר ברומניה. נעצור היום במחוז וולשה, כדי לגלות כמה מאטרקציות התיירות של מחוז שמציע תיירות דת, תיירות מנזרים, תיירות פנאי, אך גם תיירות מרפא. מחוז וולשה יכול להתפאר במספר רב של אתרים היסטוריים הכלולים במורשת הלאומית. גם אתרי ספא המרפא הם ידועים. מתוכם מרחצאות אולנשט, מדורגים במקום הראשון מבחינת מספר המעיינות, כמות המים הזורמת בהם מדי יום, ומגוון ההרכב והריכוז של המים המינרליים. מוניקה גיאורגן, רכזת במרכז הלאומי למידע וקידום תיירות, מהמועצה המחוזית וולשה, מציעה לנו לעצור תחילה בעיר רמניק וולשה, שם נוכל למצוא אטרקציות תיירות מרשימות. Printre acestea menționez ansamblul arhiepiscopal, מנסירה אנטים שפוסטול סקית. בין אלה אזכיר את מתחם הארכי-אפיסקופיה, מנזר אנטים וסקית שתצוי על השעבר, מעין מנזר קטן, ייחודיים מבחינה היסטורית, כמו גם מתחמי מנזר אחרים, כנסיית הבשורה הטובה, כנסיית פרסקיבה הקדושה, או כנסיית גיאורגיה הקדוש. כמוסדות תרבות אזכיר את המוזיאון להיסטוריה, שמכיל 10 אוספים מרשימים מהתקופה הנאוליתית, תקופת הברונזה, תקופת הדקים, היסטוריית ימי הביניים, היסטוריה מודרנית ועכשווית. כאן ניתן למצוא פריטים בעלי ערך לאומי וממש מן המורשת הרומנית. אחד מהם הוא מסכת הברונז מאוקניצה, יחידה במינה בדרום מזרח אירופה, האמפורה הרומית מברונז או האנפורה מכסף. בנוסף, ישנו גם מוזיאון האומנות בית סימיאן, יעד תרבות והיסטורי מרשים. האתר הוסב למוזיאון בין השנים 1972-1980, וכעת הוא מכיל תערוכה קבועה המאחדת עבודות בעלות ערך, ציורים ופסלים. מוניקה גיאורגן, רכזת במרכז הלאומי למידע וקידום תיירות, מהמועצה המחוזית וולשה ממשיכה לספר. pot să trec mai departe fără să menționez despre muzeul statului Vâlcean, care a fost construit în jurul locului. אי אפשר שלא להזכיר את מוזיאון הכפר בוולצ'ה, מסביב לבית המבוצר בוז'ורנו. זהו כפר מוזיאון המשתרע על פני שטח של 8.5 הקטרים ומציג תמונה פונקציונלית של יישוב כפרי מסורתי עם כל המוסדות החברתיים מסורתיים. אפשר לבקר גם בבית הזיכרון אנטון פן, המנציח את נדודיו של הסופר הרומני ברחבי וולצ'ה, מורה חשוב מימי קדם. מבחינה תרבותית אפשר להזכיר עוד את גלריות האומנות, הספרייה המחוזית, התיאטראות הפועלים בעירנו והתזמורת הפילרמונית. על העיר רמניק וולשה ממליצה גם סימונה איליאסקו, פקחית בלשכת הודעות לעיתונות בעיריית רמניק וולשה. O mulțime de motive pentru care turiștii ar trebui să rămână cel puțin câteva zile în orașul nostru. ישנן לתיירים סיבות רבות להישאר לפחות מספר ימים בעירנו ובמחוז, במיוחד השנה כי חוגגים 3 אירועים ברמניק וולשה. בשנת המאה לאיחוד הגדול, רמניק וולשה חוגגת לא רק 100 שנים לאיחוד הגדול, אלא גם 630 שנים של תיעוד היסטורי. מאז שהשליט הרומני מירצ'ה הזקן הוציא צו ב-1388, ב-20 במאי, וציין בפעם הראשונה את שמה של עירנו. אנו חוגגים בנוסף 170 שנים לפעם הראשונה שבה שרו את ההמנון הלאומי של רומניה במסגרת רשמית בפארק זבוי של היום. זו עיר בעלת מרכיב היסטורי חשוב. סימונה אליאסקו, פקחית בלשכת הודעות לעיתונות בעיריית רמניק וולשה, ממליצה לבוא לביקור במיוחד ב-29 ביולי, כשחוגגים את יום ההמנון הלאומי. Primăria municipiului în parteneriat cu alte autorități și ONG-uri locale organizează ample manifestări culturale. העירייה, בשיתוף עם רשויות אחרות וארגונים לא ממשלתיים מקומיים, מארגנת אירועי תרבות רבים המוקדשים לאירוע זה. מתוכם נזכיר פסטיבל קולנוע, קונצרטים רבים של התזמורת הפילרמונית, פתיחות תערוכות רבות בגלריות לאומנות. מלבד אלה, העירייה מארגנת מדי ערב הופעות מוזיקה עממית וגם קלה. ב-20 במאי אנו מארגנים שוב המון אירועי תרבות לרגל חגיגות יום העיר. היינו שמחים גם לארח תיירים לקראת סוף השנה, כאשר נחנוך יריד חורף ברמניק וולשה. יהיו לנו אירועים רבים המוקדשים ליום הלאומי של רומניה. בהקשר זה, נארגן יריד ילדים וגם המון הופעות. מרמניק וולשה תוכלו להגיע בקלות לשלושה אתרי ספא מרפא, הממוקמים במרחק כמעט שווה מהעיר, כ-18 עד 20 קילומטרים. סימונה איליאסקו. קלימנשטי, בוילה גוברה, שי בוילה אולנשט,
La Călimănești veți avea în imediata vecinătate și mănăstirea Cozie. Călimănești, Mărhățaot Govora, Olănești. Pe Călimănești, tuhli limțo pe kirvatrem gamet minzar Cozia, monument adrihali hașuv, și livna pe 1388. Pe Mărhățaot Govora, nimța gam minzar Govora, și livna pe 115, amacom șebo așalit Matei Basarab, hetviz pe pama rișona codex hukim pe arța Romania, sefer hukim i Govora, mi 1640. מומלץ על מקום גדוש בהיסטוריה וכלול ברשימת אתרי המורשת של אונסקו, הורזו, הנמצא במרחק 50 קילומטרים מעירנו. כאן נמצא מנזר הורז, הכלול ברשימת אונסקו, ואפשר להתפעל מהקרמיקה של הורז, הנמצאת גם היא ברשימת המורשת העולמית של אונסקו. לא לשכוח גם את מלדרשט, הנמצא במרחק קטן מהורזו, שם תוכלו להתפעל מהבתים המבוצרים של מלדרשט, אך גם מבית הזיכרון של יון גיאורגיה דוקה. עבור אוהבי יין, מומלץ על טיול כרמים בעיר דרגשן. רבים מהתיירים המגיעים למחוז ולשה מגיעים למרכז המידע לתיירים, לדברי הרכזת מוניקה גיאורגיה. despre trase, despre drumeții, despre zonele unde poți să facă trekking. הם מגיעים לקבל מידע במיוחד על שבילים באזור הערים, על טיולים רגליים, על אזורים לטרקים. יש לנו עלוני פרסום באנגלית. בנוסף, חלק מן המפות שאנו מפיצים ערוכות בגרמנית. אנו מצפים לבואם של המבקרים במחוז ולשה. הפוטנציאל התיירותי של המחוז הוא מיוחד, ואצלנו במחוז אפשר למצוא את כל סוגי התיירות. אתם מוזמנים. נחכה לכם גם בשבוע הבא עם עוד יעד חדש.